אשר אדוני נותן לכם, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאותניכם, והיו לכם בעיניכם, ולמדתם אותם לפני רגליך, ושבתך ובביתך ובביתך בדרך ומשפט ומלכך וכתבתם, על מה סמכים ושלם ומגן ושלם ומזל וחיים ורחם ובשרם ומלכים ונותן לכם, ודבריו חיים וקמים ולמדים לבד לעד. עולמי עולמי, על אבותינו עליהם ועל אבותינו והקרובים והכל ולא זה מעשר עבדיך, על הראשונים, על האחרונים והאחרונים והקיימים ולמדים לחוק לירוק. אמין שאתה ואדוני ואלוהינו לעבדנו והקים לך עובדנו עלינו ולעבדנו, יוסרנו סורים שעדינו ולכבודנו ועשינו למושבך, לענבות אלוהים ולחסינה. עזרת אבותינו ואתה ועלת מקים משה עליהם אלוהים וחיים וחותנו ודור, ולום עולם מושבך ומשפטיך וסליחת חלצי הארץ. אמת אשר נשמע ממצוותיך ותורתך ואפילו עשנה ליבו. אמת שאתה ואדון אביך ונקים עוללים למען אבות דברים ואתה פרישו ואתה ואחרון מנתך אינם לנגול מושיע. אמת במצרים גאפתן אדוני אלוהים בבית עבדים וליטן את כל מוכרים ורשת וכל חסר גאפת ואסורי ואחת הבקשותי דיברתי ואיתי ואומריה. ויחסו בהם שרים אחד מהם ולותר עשר שלוחו ואמרו להם ונתנו ידידים סבירון שלנו משפחות ורחבות ולמלך לך וקיים. רב הניסה גדול ורב משפיל כבדי הריס פניקה שמונה מזלום עושה הסתרים עודי הדרים עושה גדלים העודי לבוא ישראל וישב המינם תהילות האלה גם בלם מלכו מורד משה ובישראל לחדו שנה ושמחה רבה ברוך כולם כי כמוך פעל בזונה כי כמוך פעל בקודש ולא תהילות נוספת שלה חדשה של חוקו יחד ואלוהים תעמוד לארץ לארצנו ואתה אדוני יחפש את יעמו ישראל אשר השוטט את כבר ראשונה ויעשה את כבר תחילה ויעשה את לגמר לך ומלאכה לבירת אדוני ועדך וחסר להבין צדוק ומשפט ואתה אדוני כלב מועד צדקה ומשפט להעמידים ולמשלים על פי תקווה וכל הצדק רגע יבדו וכל אוהביך וכל שונאיך ויראי כרדו ואחודה לשם ונתקר ותשמר אותך למתחתים בברם ימת ואתה אדוני שובר אויבים בחסדים על הצדקים ועל החסדים אשר יתמך בית ישראל צדקים ועבדי מצוברים ואנגלי הצדק ועלינו ימוד רחמך אדוני אלוהינו ותן שמחתו ולמחתכם ושבע באמת ושמחה כנמהם ולעולם ולמוש כי בך בדח וארחץ לך הגדול במת נשען ברכתה אדוני נשען מבטח לצדיקים נשמע בדוח ירושלים ולך שדיברת וכיסא למידם לך מרב לך לכינו לאותה בניין עולם במהרה בימינו ברכתה אדוני בונה ירושלים וצמח דוד חזך מרב תצליח וקנותן בשבטיך כי לשבתך כמין מצליח כל היום ברכתה אדוני מצמיח קרן ישועה שמע קולנו אדוני אלוהינו אמרח אדם חוץ מים עלינו וקבל רחמים ורצונים שנתנו כי ישמיע חמדת תחתימתה ומלכונת נובטרי כמה תשמי נכוננו ונשמע תפלתנו כי אתה שמיע תנקבותים ברכתה אדוני שומע תפילה מציע אדוני אלוהים בבך ישראל ולבנה שבע השם עבודה לבדנו אישי ישראל ותפילתה אמירה בעד קבל רצון ותיר רצון תמיד עבודת ישראל עליך ואתה ברחמים הרבים תחוס מלא תרצנו ותחזין עלינו ושמע לצור רחמים ברכתה אדוני המחזין שכנתו לציון ואנחנו לא שבתה ואדוני נזרצור לואים צורנו צור חיינו וכדי שנתה ולדון ודוד וחס בגבתך על חיינו המסורים בידיך ונשמע למחותה ונצוך אשר כל ימנו ואל תפלאותיך ותאותיך אשר כל עת תראה תמוך וסעונה ותוקפנו בעד רחמיך המרחים כלותם ובחסדיך כעולם כבדולה כולם מתברכים כל נושא ושוב הרחינו לבית וכל החיים חסידה וירדו וירבו ישוקם ותאותינו למתו אלה שואתנו ועזרתנו סלע אל הטוב ברוך אתה אדוני הטוב שלך חלאי להודות כהנים יברך חכם
יתברך וישתבח ויתפאר שמו ויתנשא ויתהלל ויתעלה ויתענש וקדושה בריחו נעלם מכל ברכתה ישועתה תשועתה ונחמתה די מרמב"ם ואמרו אמן. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב. יהא לנו, יהא לנו, יהא לנו, ולכל עם ישראל. יהא לנו, יהא לנו, ולכל עם ישראל. דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד מלך ישראל חי וקיים. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. יוסופו בכבוד, נגילה, הללויה, נגילה, נגילה, הללויה, נגילה, בזמן, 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 הגאולה, בזמן, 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 הגאולה, אל שדי אלי, קבל תצא ידידיי, וגרש מסעניי, וגרש מסעניי, וגרש מסעניי, וגרש מסעניי, נפשי בהם גאלה, נגילה, נגילה, הללויה, נגילה, בזמן, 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 הגאולה, בזמן, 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 הגאולה. יעמוד, החתן עבר מצווה, הוא לא נתן בן מולו רפואל יוסופו בכבוד להתעטף לסיסית ולהניח תפילין. ברוך ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותו וציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. Al. ברוך ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותו וציוונו להניח תפילין. בכבוד, יש לו רופש מאוד. יעתי אתברם, בכבוד, בכבוד, ולא מפעיל הפוזר, בכבוד. אבא כוח, יש לו רופש, בכבוד. Picture. Alfa, בכבוד. בושה. תראי. Давайте. Подавайте бацан.
Боже, кто еще? Давайте. Бен, видео оставьте. Молодец. That's it. תודי שרה מתים בפדרשון, מושל מולו רפואל בן מולו נתנאל יוסופו בכבוד. תודי שרה, כל הכבוד, מזל טוב. בכבוד כבר עשיתי לך לקוח על פג'ון, תשמעו, בכבוד. ביי, בכבוד. היית רבה. וארסתיך לי לעונה, וארסתיך לי בסדר ומשפט ובחסד ורחמים, וארסתיך לי באמונה וידעת את אדוני. מזל טוב. כל הכבוד, מזל טוב. Porsche toma prova teta. מזל טוב. יעבוד. החתן במצווה. ולא ניסוד בן מולו עמנואל. מליו בכבוד. סילמן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסילמן טוב. סילמן טוב ומזל טוב. מזל טוב וסילמן טוב. סילמן טוב ומזל טוב. מזל טוב וסילמן טוב. מליו בכבוד יתעטף. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו ומצוותיו וציוונו לקיים. Naber os olhos do Shulon Shedidan. Aklum man bajoy hafpadar. בכבוד. הוא לא מנהיג. סטורן. בושה. הלאה, בכבוד. כל הכבוד. כני, חש תבורו, בכבוד. לא. בכבוד. בכבוד, זה. תשת. מזל טוב. Tu je bine dobro. ולא ישרום עליכו, בכבוד ראש החזר בן גבריאל, עם זמר גדול בכבוד, לא לפני משפחו בכבוד. אוקיי. ולא מושיח יצחקו, משה, בכבוד. מניביץ' בכבוד. משה, אתה נמחים את זה, הוא בן מני. בנים שם.
Oggi sarà. Oggi ci sarà. Lep Manevich Behold. Oggi sarà. שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך אשרי העם שקהלו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, גדלו לאדוני איתם, ולרוממה שמו ידיו, רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להקדשו, והשתחוו להקדשו, כי קדוש אדוני אלוהינו, אין קדוש כאדוני, כל ביתך בצור בצור, כאלוהינו, כי מי אלוהיו לעבדי אדוני, כי מי אלוהיו לעבדי אדוני, ומצור זולתי אלוהינו, אין קדוש כאדוני, כל ביתך בצור בצור, כאלוהינו, כי מי אלוהיו לעבדי אדוני, כי מי אלוהיו לעבדי אדוני, ומצור זולתי אלוהינו, אין קדוש כאדוני, כל ביתך בצור בצור, כאלוהינו, כי מי אלוהיו לעבדי אדוני, כי מי אלוהיו לעבדי אדוני, ומצור זולתי אלוהינו, אין קדוש כאדוני, ביתך בצור בצור, כאלוהינו, כי מי אלוהיו לעבדי אדוני, כי מי אלוהיו לעבדי אדוני, ומצור זולתי אלוהינו. Silo gidiyor da, gidiyor da bacağınızda. Akbar boşa bulunlar bakalım. Zoda tovaşta Moshe İsrail. Tova tzivana Moshe Moshe akira de koçen de mahazkim ba. Ve tome mehum şadra uzamonite. Adulay baraketavo. Bashalom. Diyor Rasul onun başı var aşağı helada. Please everybody be seated. אף על פי שיש פה כהנים שהוא לא כהן יעמוד. כהנים מהו? עוד, עמוש עוד. אף על פי שהוא לא כהן יעמוד. החתן עבר מצווה לאהוב אהרון בן ולא יעקב מונרוב, לכתוב התורה בכבוד. ניי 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 טרור יקרא לבית אלבא וליצחק כמו בבא
שבת, בוא ביום שבת. היי, לי, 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 تو را فرزندکم جانم نگهدارت خدا باشد تو هستی روی چشمانم نگهدارت خدا باشد رسید تو بر مراد و مقصدت هرچی نیت داری کلی عمری شکوفانم نگهدارت خدا باشد سلامت باشم بخور רבנן, ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר ואמר מול טוב בפרת ומדופן ולבן בחצרות ודידם 11 יום מחורף דרך הר שעיר עד קדש ברנע ויהי ב40 שנה ב11 חודש בחל בן מלון רפואל יוסופוב לקלוב התורה בכבוד حبيبي ترى يا حبيبي حبيبي يا حبيبي التماس دارم
اول شده تورایش ما کس نفت شده این بخش زنها که کی کافزنه بیرون برای ما نیدام و کارو میبینیم אחרי הכותות את תיכון מלך האמורי אשר יושב בחלבון ואור מלך הבשן אשר יושב באשתרות בין ראי בעבר הירדן בארץ מואב רואים משה בן את התורה הזאת לאמור אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורף לאמור רב לכם שבט בהר הזה פנו ותו לכם ובואו האמורי בין כל שכנם ברמה בהר ובתפלה ובנגב ובחוף הים ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיה עולם נתן לתהינו ברוך אתה אדוני אלוהינו מזל טוב. מזל טוב! אבל תעשי לו סולומון ראש הפגל. ברוך. Ma non c'è mica dove lo c'è che canta solo come che canta solo la ma in rosso in casco vi poggi le canta dogal mi sforo zoine chi hammes di sforo budaj bevazato Mishe beraka votena Avraham tzavia kodesh lomo yivarech hachatara b'mitzvah נתנאל בן מולו רפואל יצובו ועבור שנה לכבוד כל לכבוד לכבוד היום לכבוד כבוד אליו ולכבוד שמונו ולכבוד כבודו שם לכבוד המקלוך אשתברו כבודו ענדהו לכבוד חלצון לאברהם תביבו ולכבוד לא יזרום מלאקו ולכבוד אשתברו ולכבוד 10 אנשים ולכבוד ממונו ולכבוד כל הקהל הקדוש הזה ויוצא בכלל כבודו קהל נהיה בכלל בכנסו בלי נדר $101 ישחזק וחוש מקוצרה ותשוקה מכל נגע מחלה ישלח ברכה רווחה והצלחה פרנסה טובה ופורש לבד 120 ויעלה מעלה בלימודיו שיהיה תלמיד חכם בעזרת השם וכן יהי רצון ונאמר אמן שיאמן עסקנו ברוב זסטגר יעמוד השלישי החתנה במצווה מולו ניסן בן מולו עמנואל מלאיו בכבוד יכתוב התורה בכבוד ישמח התני ברכת אמוני יישא ברחם את אדוני ישמח התני ברכת אמוני יישא ברחם את אדוני שתה ימלא תאוות ליבו מקל וצינה יישא ביבו ויאהב אותו וישב נתיבו לקרוא ולשמוע דרכי אדוני ישמח התני ברכת אמוני יישא ברכה מאת אדוני בכבוד מולו יזרום Jak mistra mulo Elios, Malayo, Moshe Medzine, Shoma Atefin, Benita Dovigia, Honda Mediamon. Moshe. Iksarjon tefilina Tura ham shad mikunad Davro mikanani betu bunyad mikunad Tefilin bandani tu bartu mubarak bishavad Daima nami khuda ra bedilat yad mikunad Daima nami khuda ra betu bunyad mikunad Tefilin bastani tu şaldi madar pederes Daima vazgemu ando turav Avgav mikunadey Hukfares yey Moshe מולו יזרום חזק וברוך בכבוד יעמוד החתנה במצווה מולו ניסון בן לו עמנואל מלאיו בכבוד לקרוא בתורה בכבוד ברוך הוא את אדוני ברוך אדוני לעולם ועד
אדוני המבורר לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1000 פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. יעננו את אנחנו בריאותו ביחד לשרי שכם בעולם בר סבו בו כל השלמות בן לאה רוח השם אנחנו בנד ובכל בן שומעים לכל רבת מחירצו ולומר אמן. ברוך שדרני ואונג'ו לא שמים כיתורים, לא שכיפה שכיתום משמורתם חום בדש הרחר, אני לא שולים כלל סחור חוק ילך אדם וכמותך תזבור רזוי נקים וכמותך תזכור וחודש ומזל טוב. בר מצווה ליאור אהרון, ניסון, וגם נתן, همین نتنی مایده زلیدان و نشان باش کنم 13 سال پیش در شهر سمرقند معمای برید میلاشه کرده بودم امروز برو میتوه از خود چاوش خود تلویش بگرم که ایرانی توهای همین هم بینیم دعای پدر و باباها و همین ها یار باشه دعای موشه و ارون ابراهام اسحاق و یعقوب دعای خود سرشان باشه ایواره خواه دونای میش مرخه یا ایر دونای پناه رخه میخونه که عیسی دونای پناه رخه و یاسم رخه شلوم وسموا جميع بني اسرائيل فانيا ورخيم شغلوا بتوراه ومسود معصيم توبين بخير رسول بنو مرم يخذ تقادم عليك أشهر فان الله خشى شبدي قد يلو خسر أشام شكا الله أشام شاد مالو أم تلال ذبي تقديم خالي أمين وقال خشى فان الله ويبخون يلو قديم شكا الله وي يدول أدونا مولام يزوري فراتين حكر دار دار شباب ياسك فراتين حكر دار خود ذبي وزارين فراتين خاسكا ويسوس فراتين خيمير وقال تصورين أسيخر أسرق بي وصل خيراني رفضنا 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 الخاصي فمدنا لكم رحمه كل ما سيد رفضنا كل ما سيد فراتين مرفوق وكل ما خود خيمير وقال تدميرو لأودي علم نهادا مراتنا وخودنا ما خودنا ما خود كما خود كل رمي من شاء الله خود الودور سمير خدنا لكل الأخرين وزكيون كل كوفيم إن يقول إن كوي سبير واتنا تلا يدخلنا بيتو وتياك يتياك خلاص على فكرة سافر خدنا بخدنا كم خاص كل ما سافر ودنا فكرة فرش يكرو بيمين رسائل ربي أسمع شاطر مش ما يشين شرط ما يقول ما بيقول أشش ميت لا تدرون بربي ولا كبسان شخص الله وين ونبض ورد كما تمادنا هاليلويا ونسمع كل شيء شبيخنا ودنا ونسمع بريك وردنا ركيا شرريكا وزرع شيء سافر ومشون بكم بيسنا خم بيسنا سرق ورنا تمادنا وياتن كدوش شديلود سبكرا زين سبي أمارم كدوش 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 هذا ما اسمه دخول هارس كودوم ودي صاين يراويش ما فرق قدرش كدوش برخوت هذا ما بين بابو هذا ما يدخل نوين هذا ما يبي أمر بسافر سنة وتين شهر أصلا الله ليس مشهور به وأكيد له ورفع هذا ولا شيء ولا شيء بولي فهمتوا كي أتعلمون تو وسلام رفيق سبحان خليق الله تعالى يسلم الله وطلع كامل تدري بيت لي أخو خيسل أولا مشيش بطلع وكنا بكنا مرخ الله يوم وسلم شهر ماين شهر سيلا هذا ما يسوي ما مسألة لقصينا هذا ما يسوي شهر وده ما هذا ما يشوف لك يامينه ويوم كورينه وروح إنه يشرع لك وده ويقدر من هذا من هذا ولا تميل وكأي أولا نتاو دخله ويفتح من الدرجة يسمي هذا ولا الله صلى الله عليه وسلم לא תיכל להריך ולא נדלו לבירה ירסו ולפניך תומני וגרוקן וששמו כמסתום ומעשה ונזכה ונגר ורשע ולפניך ירבו ומעשרך כבוד רעיתו אדוני אלוהינו על המודק ואדוני חפש מצליחו יגדיל תורה וידיר ואם תוכו בחיות אשמך כי לדעת ראשך אדוני אדוני מלדיר שלך בכל הארץ כי יזכו וימי סלחים כל המייחלים לאדוני יתגדל ויתקדש מרבם ברמת דברי חירותם וימליך וחותם וישמח בורכנים וקרם בשכם וחי יכולו וימכל נוחה לכל בית ישראל והגנז והגרים ואמן איש ורבה ורק לאדם לא מהמם ורק נשמח ויתפאר וכו ויתעשה ויתגדר ויתעלה ויתעלה שמת ושברכו אלא מכל ברכתה של הדת ישמדם נחמת אדם ורבן ויראמין יתבא סלותנו ואחר ישרתנו ומתוכו וסנקותם אמרת וישנו וערה יראמין יהי שמרבם וישמע חיים וסבם וישנו נחמה ושתו ורפוק לא יסחה וחברה ונעים אקמת סלנם ולכולם ויסם יראמין עושה שלום ירומם וברחמה ויעשה שלום עליהם ואכלם ויסלם יראמין
יעלנו אשם אדוני, כי נזכר שמור ועדות, ועוד ארץ השמיים. וירם קרן עמות, יאללה לכל חסדה לנסן קרבו. הללויה. אדוני הוא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. השמיים ועל הארץ תחתינות. אין כמוך ואין אדוני ואין כמעשיך. השמן אדוני אליך ולשוע חדש ימינו. בית יעקב לכל נלחם על אדוני כגוד העמי לכל איש השם עולם העולם ושנת עולמי יהיה אדוני אלוהים עמנו כאשריה עמנו תינה לי אסתר לשאלתו למענו לכם בכל רחם לשמור נסתהו כמשודה שיצרת אותנו ויהוד בראי אשר התחננתי לפני אדוני כן רבים אל אדוני אלוהינו יומם ולילה עשו משפט עבדו וישמע לו מועצת דברי עמו למען דעת כל אבי ארץ אדוני ואלוהים אלוהות שנמעלות לבני אדוני שאלנו לבני ישראל לולא אדוני שאלנו בכל נתן ועשה חיים ולא מחנפם בנו אז נהמן שדפו לך לעבר על השם נעשה עבר על השם מים הסדונים ברוך אדוני שלא נתן טרף לשיניהם נשנו כצבא נמלתם ויבשים הפך נשבר וענף נמלת ועזרם ושמע אדוני עושה שם בארץ היום יום חמישי בשעה קודש השני שהיום אומרים לדוכן למה נצליח להגיד לעשרת נילונים וסנהרי לליחו שאו זמרה ותותות כינור נעים לבד תקעו בחודש שופר בכסל לחגנו כי חוק לישראל הוא משפט אלוהי יעקב עטוי ביוסף שמו בצדו עד ארץ מצרים ישראל לא ידעתי אשמה הסירות מישראל ושליחו הקבע מידות תעבור לבשרה קראת וחצק אינך בסתר רע אינכונך על ממרי ועשה לשמה ממועד בחיצה נתרש מלי לא יהיה בך עיסה ולא תשלח לי לאחר אנוכי אדוני אלוהיך מלך מארץ מסמר כפם עליהו ולא שמע מלכל עם ישראל עבלי ואשלחהו בישתו למה ילכו מהסודאים ולא עמי שומע לי ישראל מזרעך ילכו כמעט טובים אכתיה ועשרים ישב ידי וסלי אדונייך חשו ואיתם לעולם ויחלהו מחלם חיתו ומצוד ואשפס ויקת הושעין אדוני אלוהיך סמך קודש קודשך לשמע בדרתך ברוך אדוני אלוהי סמין העולם ואתה העולם ואמר כל העם הללויה ברוך אדוני מצוון שוכן שלוליה ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה כלל לבדו וברוך שם גדול לעולם ימלא כבודו כל הארץ אמן ואמן חדיש יש למה קבל אדוני חזק ומס לך וקבל אדוני קדושן אדוני כי אמיתך ומסלון כי אלוהינו כי מי אלוהים מבעדי אדוני מסלון אלוהינו אין כאלוהינו אין כאדוני נקמה כן אין כמושין מי כאלוהים מי כאדוני נקמה כן מי כמושנו נודה לאלוהים נודה לאדוני נודה וכן נתנו מושין ברוך אלוהים ברוך אדוני ברוך אדם אדוני אלינו שכלל אדם עליך כתור קסמים בזמן שמינך מקדש כן כאשר ציינת אותם על יד מושין ויעקב ודורתם ויאמר אדוני משה קח לך סמין אתה ושב וחנן הסמין ורזקה בדבדיה ועשית אותו כמסורת כאמורת הר קודש ושחקת מן עד ונתת מלפני הדוד באוהל מות אשר לבדך שם הקודש קדשים כלכים ונאמר והקטיר על המערום תורת סמים בבוקר ויתימו איתנו לקטרינה ובעלות אהרון איתנו לו בן הר והקטרינה קטורתם מלפני אדוני לדורותיכם תנו רבנן פתאום עתנו כצף 68 ימה 365 כמיד מות חרבה מלא בכל יום מחס ידו בבוקר מחסו בערב ושושם מלא מתענה שמי מכניס כאן גדול ונותן מהם לא כוונה במכיבורים מחסנה ואחרי שברב יום הכיבורים כדי לקיים מסעדקה מן הקם הקדסה סמונים ואבא אלוהים הצור עמה ציפון ואחד ונאו אלמונה משקל שישי מלא מור וקצייה ושמור לנהיה ואחד כל משקל שעשר שעשה מלא הכל 12 כי לפוע שלושה כי נעמוד שבוריקה שגם לססרים דם חבילתם ואם לא מעשיהם גברסים ביבי חמרי ונתיק מלך סביד רמה להשם כלשהו רבי נתן אמר לי אומר אף כיוון הנגול שנתן מעדו שסרה מכסה מכל סמוני החיים איתם רבן שמעון בן גמליאל ורצון אינו אלה שמענו ומסכתם מורים כשלום ויברך שבו בית עצמו כדי לשאוב את עצמם כדי שעצמם לא אומר רק להפיל ההיל השם מכניסים ולקדש לכבוד תדיה לבי נתן אומר קשור רק אומר התקתם אתם חדים כדי שהכל להפיל עצמים ונאמר לחסאים כשלם השודים שאולו לשמענו נעשה הכלל אם תמיד אדם כשלו לחסאים כסדים כל סמוני החיים איתם המחר ששמעו לשמעו לשמעתם לשמעו לחסאים ואור כאן אחר כמרה אלוהים הקדוש שבא שנתן יכול להוא כלתם למים עמית בדש ובני שעת רעם לכיבוד סוף כלומר שנבין בשעת מים אדוני צבאות ימנו מסעדם לכוסינה אדוני צבאות אשר אדם עובדי אחבר
אדוני משה ולפיאדנו ואפקורינו, ועלוון אדוני בזמן ושום כעולם ושנים כבריאו, דרך כאלה וזכרנו כל השנה ולפוק כל יום ובטחנו שום בינה ולבוא, שלמען הנפות ולמען תפילה לכל בנת עמוד אמר ולעזר ולבנת חתכים וחמים בקני שמעולם, שכבר בכל מנת נפגע ולבוא ושמרה אחד לברך ולבוראים, איש שלום וכן שמרה ולברך לידנו לשמת, למען בית אדוני אלוהינו, עכשיו תלכו עלינו ועלינו עליך שמע ישראל, שלום רב ואוהב רוטט ואינו ביקשון, אדוני עוז לעמו איתי, אדוני יברך את עמו בשלום קדיש על ישראל. אמן. שלום רבה משמע יחי בית. גם להיום. רק מאמא. ורק שבחה, ביי Allah. Bol tüy yaşlı. Rahman. Şimdi etere. Şimdi bu. Kabalit. שלא שמת כיון בהם, ונראה כל העולם, שנשתחרר אלי הדברים מתפלל אלי ויושיע, מה אנחנו נשארים לפני לדבר לכם הגדול ברבו, שעוד בשמיים ויוצאים לרצומו שיקרא בשמיים ממעל, ושנת וסופו כמלונים, הוא אלוהינו, ואינו לכם אמן מלכם ובעזרתו, ככתוב אותך וידעת עם השמות האלו לעבדיך, כי אדוני הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל ישחררו, על כן הקבל אחד ומאלוהים כל אבירה ותרוצו אביך שנער סני קוראים וקרצו, לתקן עולם החוק של המחוק ועשה שכו בשמך נעם לכל שעריס, יכירו את זו כל השותף כי נפת ונקו ונשמע לשון, לפניך אדוני יגידו נשמע ויפול ותפול שמע ילדינו, ויתעודו כולם ותנובה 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 של חיים, ולוקח כבוד חבור ודור רב אדוני נופלוית, ונאמר והיה אדוני במחול הארץ, ביום ההוא אדוני אחד ושמע אחד ודורות ואדוני כתוב לאמור, שמע ישראל אדוני ואין אדוני אחד, אור חמורי חביל את בתים ועשר לא אוזנם ואיתים, אדוני יברך את החוק השלום. מזל טוב, המתו השמוי כמוס דסר שטר בזורתון, סודו מצוו, דודו הטריפי, דסטי רוזבה בושן משפחת מונרוב, דסטי צ'אפ בושן משפחת יוסופוב, עם משפחת מראיוב. השמוי כמוס דסר שטר בזורתון, המתו שטרתון יגון דר דסרי פרקינס, תוס התוי חשתמי. טוב שהאיש יתו שטר מעולם ולא. יוסף בן מזל. Vamos ganhar. Rafi. Oh, panjot. Oh, anladı. Zaten. Jak pańską łamano, to jest nowe. Jak? Co, ki baba? A to jest lo. Kulu, Rahman. Ha, barna gavza. Omi. Спасибо, что ты приехала. Вот у тебя паникит жара. Правильно, большое спасибо, молодец. Очень красиво. Да? Чай? Чай? Yazmış Rahman oldu getirme. Salmaz o şey. Toyaş bak. Hayır o şey ya. Я телефон надо позвонить.
بسیار حاضر من سخن بگم به همین شخص عزیز که سه بر میتوا بچه های یک برخوا کنم در رود سخن و زیاد دورا گویم این سالدای ما حاضر بیگم دارد سالدای میتوا سخن داده بشه اول من باشم سلام ما ابراهام خلیلو بخارو Большое спасибо. Дорогие друзья, всем вам доброе утро. Сегодня для всех нас день радости и ликования. Сегодня мы присутствуем на бар-мицве не одного мальчика, можно сказать уже мужчину, не двоих, а троих детей, которые сегодня стали совершеннолетними. Фактически сегодня должно было быть здесь 4 бар-мицвы, но один из них решил уйти в другое место. 13 лет тому назад, когда мы присутствовали на обрезании этих детей, то сказали мы, «Илоим мохлохат бар-мицве шабиним». И на самом деле наше желание исполнилось. А теперь, присутствуя здесь, в этой синагоге Бет Гавриэль, мы молим Бога, дай Бог, чтобы мы увидели их свадьбу, их детей, и чтобы только собирались на радостные дни. Дорогие друзья, что такое бар-мицва? Бар на арамейском языке означает сын, сын мицвы. Но грешника мы называем Бааль-Авера. Бааль означает муж греха. Почему бар-мицву мы говорим сын мицвы, а грешника называем мужем греха? Потому что муж может развестись, но сын никогда от родителя не разведется. Поэтому грешника мы называем муж греха. Он может развестись от греха и раскаяться. Но бар-мицву мы называем сыном, потому что сын от родителя никогда не разводится. Также мы молим Бога, чтобы этот ребенок никогда от мицвы не уходил, и чтобы каждый день завязывал тфилин, чтобы уважал своих родителей, и чтобы только творил добро. Дорогие друзья, я хочу рассказать один небольшой интересный рассказ. Рассказывают, что один раз мальчик пришел к своему отцу, и он говорит: папа, я хочу поехать на путешествие со своими друзьями. Мне надо $1000. Пожалуйста, дайте мне $1000 на расходы. Папа сказал: сынок, я тебе дам $1000 на расходы, но у меня есть к тебе просьба. Когда ты приедешь туда, куда ты поехал на путешествие, пожалуйста, сразу мне оттуда с аэропорта позвони, чтобы я не переживал, чтобы я знал, что ты благополучно приехал. И во-вторых, я хочу, чтобы ты каждый день завязывал тфилин. И вот этот сын уехал в другой город, и когда он приехал туда, он совсем папе не позвонил, а папа сидит дома, переживает, думает: где мой сын? И вот прошли 2-3 дня, а этот сын не звонит своему отцу. Через неделю он вдруг позвонил своему папе. Папа поднял трубку, говорит: сын мой, почему ты мне не позвонил? Почему ты не сказал, что ты благополучно приехал? Я здесь переживаю. Что ж у меня, мама, тут телефон, когда подъехал? Он говорит: папа, вы знаете, вы мне дали $1000, но уже деньги кончились. Дайте, пожалуйста, еще $1500 через Western Union. Отец говорит: хорошо, я тебе деньги пошлю, но у меня есть вопрос. Ты тфилин завязываешь каждый день или нет? Он говорит: папа, конечно, завязываю. Что за вопрос? Папа говорит: ты не обманывай, потому что в мешке тфилин, который я тебе дал, было еще $2000. Если бы ты завязывал, ты бы эти деньги взял и мне даже не позвонил бы. И поэтому, дорогие друзья, Тора говорит нам, каждый день человек должен завязывать тфилин, потому что это дает бараха ва ацлаха. Я желаю всем вам еще раз мазал тов всем этим троим нашим уважаемым семьям. Шхелики мол бар-мицва шарабдидим, Бог лохать той ажба и штрофны. Рахмат аматон и лоим мой обали киптора. Роман Мошет Хабба. Доим Амхел. Аудом Бурбур Мошет. Аудом Бурбур Мошет. میان ما بحثم که از باباهای یعنی بچه‌ای که ما برمیز رو کردیم داریم از بیدادان اشتاق باشن خدمتگار خلق ما نکمانی و جنبود از من سخنم میتونم برای تبریک نبیره بابا و سخنی رو بکنیم نکمانی به شما و مرحمت
باید که من دارم سر خلق گوید جانی هستی شود درا خاکی گیری در شود رحمت به استادی پدر دوست می دارد همه فرزندی با آداب را می دهد در چند جا اون گوهری نایاب را هم پدر راضی و هم استاد و هم خلق و وطن ذکر نیکی تو بود اون مجلسی ارباب را هر جوانی را که من حق دارم گویم سر باید او عزت کنم موی سفیدم را بسر میرسد روزی که او هم میرسد در سال من پس جوانا نیز حرمت بگویندش پدر جم سرقی جوانی بازه بی بستان میوه های شکرین به از تو میدم کرانه جانم احمدی کلام را اجرا باشه سلامت سخن نامتین ملا ابراهام مونه رو از مشبخت مونه رو سخن به ملا ابراهام مونه رو بذارید باشد مشبخت مونه رو یکی از معتبرینی که ایلای ما ملای عقوب باشن سلامت با همراه رخشان امروز که همه به امیدهای کلان از شهر ایر تقلوشا آمدگی سه 3-4 سال شد لیکن من میگم که همه به همین اسرائیل آمده به امریکا به خدا خواهد کارش یاورد برخواهد تحاش یاورد هر آدمی که به دنیا آمده پرداخت خدا باید آنو میتید این آدمی دار بستان میتونه که من امروز میلیان یک نیمشو و به امریکا آمدن هم یکی خواهد جو شود من یکی آسایشی کدام خاندانه که حالی که سر دایده میشه همه که ما خودکند و خوشوقت هستیم چون که پدر و مادر خواهش داره که سره که به دنیا آمده 3 میسوای به جا بیاره پدر و مادر یکم بریت میلا دویم من همین روزنکی باری فیلیپ برناز سیوم من خواهش دارم که همین بچه به طور ارزانشه و یا خیلی که میسوای یکی بزرگ خیلی که این روزنکی فیلیپ برناز یکی بزرگ Сейчас мы начнем говорить, пожалуйста, соблюдайте тишину. Аллахай, калам, болит, амин, дорогие, салаватом ишмаэль, талай, гравит, изложь, гурзе, гулана. Эйла, талмай, рульки, вивалей, курваса, шубошо, манавай, варам, нумай, ям, ятам, адуна, арбия, ונביר לעצר שפרשו מן אדוני אמנם הנברית מלכה הקדושה ברשות מלכה הקדושה ברשות כהנים ברשות רעים ברשות חתני הבא בישראל ברשותכם ברשות בעל הבית נברך אלוהינו שאחר משלו ברוך אלוהינו שאחר משלו נברח אלוהי קדוש שהיינו ברכתנו ואלוהינו חרדו ולצמחו להתנאונו כולנו ובחסד ורבע בורר חמים רבים לא תלך לכל מסענו כל החסנו כמו גדולנו ולמסענו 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 כי הוא אצלנו וחנס לנו ושמענו לחלטו ואיתי וכמה סלטו ודשו ורחמו ורב חסדם וכל פותח כית ידי כל מסע לכל כרס המורחתה אלוהי עשן את הכל תודה לך אלוהי אלוהי שכת לנו ולסתת רב חמת ונשמח חיינו ולשלטו ביד ישראל ובדיחה בבית עבדים עד לכאן שנתת לישראל והתרוקה שנתנו והתרוקה שנתנו ועל חיים שנתנו ועל רצון שנתנו
ואנה כל על הארץ התורה שלנו, ברחבי אלוהים, על הארץ והמזון, רבים אדוני אלוהים לריב ועשה וישר ולהרצות ובלודם, אל תתפקד בעלה מרחב, ואני ברכה לבית עולם ושקש בעלה, אבינו רענו חיים פרסים כלכלין עריכין ומילה ובשרתנו, ולאמן תסלחים אדוני אלוהים ומתרסונה, ולא יתאהבתם אלך ועלי החמרה שרבה, יהי רצון שלום ראש במסה, ולא נתפלל לעולם המבוכים ראשונת לבוי רבנו, ותמלי ירושלים ולבחירה ימים ברחבי אלוהים, ואומר רחמו בניין ירושלים. ברוך אתה אדוני ברכה לעולם לאלם תקסים ולדברים ושלחו שיעקב. רואינו רואה ישראל לקדום ולכל שופון יום הוא יתילונו ובלנו ואחר ומצרחים ואחר זרבותו ורחמו ושבח ארצי גודו ורחמו ושבח ושמורס ורחמו ושבח ודורים ורחמו ופיר נמירים ורחמו ורחמו לסרסורים ורחמו לפרנסי וחובות ולמיזו וקר ולמצחנו סער ורחמו לקי שלום בינינו ורחמו ושלח ברכה וברכה והסכמה וכל מעשנו ורחמו ויצליח ללמינו ורחמו ושלום ורצה ולעזרנו ורחמו וירמין ורחמו תרסינו ורחמו וירמין ורחמו רבק עלינו שולחה ורחמו ושלחו ונקדו ורחמו ורחמו ושלחו כמו שנתברך אותי ורחמו ישראל יעקב הכל מכל כל שני ורחמו יחד שלו לקין ולחזור לברמים ורחמו ופרסו נמצא ורחמו ותקלו ובלבינו ראיתי הרמאן ונובזה שרחמו ונקדשמר הזה שרחמו ושלחו ובזה עולם ויהיה כשולחנו של אברהם כל רעים ורחמו ורחמו וימונה לבעל הבית הזה ובא יסוד לעזור ובנו משתגומה של אברהם ורשימו בזה שבו ברך אדוני כלו וכבר לזה תצטרף בסם וזכים ומוזכים וקרבים היו אלה זכרם וחרינו שלוחה אחים והוא רמוס לסמך ולבינו שמח ועזרם לא ימוש ולא ולא יתפרחו מי כי זה רצון ורחמו ולניה בית החלה ברוך הזון, ברוך השולחון, ברוך מושבים למרום, ברוך אדוני לעולם, אמן אמן, ברוך רחת יושבים, רחת אמן. Все, закруглился? Yes, sir. Allah'ım rahmat, Billahi ben Gabriel, 45 ben Gabriel, Barbosus Davim eder. Yedan Davim eder, Konstantin Şahavati Şahavimda. Buna her şabat dubrit miradori. Bundan arzu ediyorum. Selamat olsun.